מלחמת יום כיפור, הספמים האלה. הספמים, כן. יש עוד דברים יש בזה משהו, אתה רואה? אופנה חוזרת על עצמה אחרי 50 שנה. טוב. עכשיו אנחנו חוזרים על הלוחמים בשטח, נמצא איתנו סמל ראשון יונתן, לוחם בחטיבה 188. אהלן. אהלן, מה שלומכם? מה שלומנו? מה שלומך? היא מעולה, ברוך השם. משמח, תגיד, תחזיר אותנו שבועיים אחורה, היית בקו או שהצטרפת? אני הייתי בבית כנסת בבוקר, הגיע חייל לבית כנסת, אמר שהם גייסים חיילים. אני השתחררתי לפני 3 חודשים, והבנו שקורה איזה משהו רציני, אז הרמתי טלפון לאחד המ"מים בפלוגה, והגענו לצאלים, ומשם עננו ליישובים. גייסת את עצמך, מה שנקרא. לא שמעתי, מה את אומרת? הבין שצריך, לא שאל שאלות, והלך לצבא, כן. ומה אתה פוגש שם כשאתה מגיע לשטח? אני פוגש שם את החבר'ה מפלוגת גולן, האחת והיחידה, מתחילים להזיז את הטנקים לכיוון היישובים. גם אני, תוך איזה 1.5 שעה מאז שהגעתי, כבר עלינו על טנק, צוות לא אורגני, התחלנו גם לנסוע להגן על היישובים. אתם בלחימה רצופה? אתם בלחימה רצופה מאז, נכון? כרגע אנחנו מתכוננים, לא בלחימה רצופה, אבל היו כמה ימים של רצף אינטנסיבי, וברוך השם, הגדוד שלנו, גדוד 53, הצליח להביא תוצאות יפות, להעלות את הביטחון ללוחמים בשטח שהם מחלצים את הבני ערובה, למנוע חדירות נוספות ולעשות כמה פעולות שמאוד עזרו להמשך הלחימה ולהחזיר מצב לקדמותו. תגיד, אתה בחור צעיר, אתה יודע, והשתחררת, ואני מניח שהחלומות עם השחרור וטיול גדול ולהתחיל לעבוד וללמוד וכל הדברים האלה, ופתאום אתה נשאב בחזרה לצבא, ומגיע לעוטף ורואה את המראות האיומים שהיו בעוטף, ואני תוהה מה עובר עליך. מה שעובר עליי זה בעצם לא יותר מדי מחשבות על הדברים האלה. אנחנו כרגע פה במצב שאנחנו מאוד חדורי מטרה להשיג את המשימה, שזה להשמיד את חמאס או כל מה שנצטרך לעשות. ולגבי, נגיד לצורך הדוגמה שאמרת, צעיר ולא נמצא, זה שריר שאנחנו עובדים עליו כבר בתקופת השירות, שברגע שקוראים, אנחנו מתייצבים בלי שאלות, לא דבר שהוא... בוא נקרא לזה שמבחינתנו זה כן מובן מאליו. תגיד, מאיפה אתה בארץ? אני מבית שמש. מבית שמש, יפה. ומה המשפחה עכשיו שרואה בבית, דואגת? מה אתה רוצה להגיד להם? רוצה להגיד להם תודה רבה, תודה על התמיכה, שאני אוהב אותם. ושיהיה בסדר גמור. רק רוצה לומר שכל משפחות החטופים, שאנחנו נעשה כל מה שאנחנו יכולים כדי להחזיר את החטופים, ושאנחנו מביאים את הכאב שלכם, וכל הנרצחים, בין אנשי בית שמש, דניאל קסטיאל ויוסף גדליה. אנחנו רוצים למסור למשפחות תנחומים. אני רוצה לומר גם כמה מילים של אמונת קצת, כי בתקופה הזאת, מרגע אחד, מפילוג בעם, מצאנו את עצמנו מאוחדים ואוהבים אחד את השני. אם יש לי בקשה קטנה מכם, כי יש לכם את היכולת, רק להרבות טוב ביכולות התקשורתיות ולהראות דברים שגם יכולים להוריד טיפה מהמפלס של הלחץ של האזרחים שרואים וצורכים את הטלוויזיה. וכשעם ישראל מאוחד, אז כל האומות מתפחדים, ככה אומר רבי נחמן. אז אם נשאר מאוחדים... אז עשינו עסק, אתה תנצח, ואנחנו נחבק חזק מפה ונעודד. כן, יונתן, תודה, שמור על עצמך. להרבות טוב, תודה רבה לכם. מרבה טוב. תהיו בריאים. קפץ מבית הכנסת, כי מישהו עבר ואמר, צריך עזרה בדרום. פשוט קפץ מבית הכנסת. אגב, חטיבה 188 זה חטיבה עם המון היסטוריה, ורק שתדעו לכם שצופים בנו בזמן הזה במקום מאוד חשוב בצבא. גם שריונרים. רואים את זה גם די הרבה בשטח. איילת, את רוצה למסור דש לבעלך?
בואי נקצר. זה ביום ה-15-16 למלחמה. זה היה יפה, הוא אמר לי, ראיתי אתכם. טוב. רואים הרבה בשטח כל מיני חבר'ה, שנות ה-30 וה-40, שמסתובבים עם מדי ב' שברור שהם נשמרו בארון עוד מימיו של מופז כרמטכ"ל, ופשוט הם מחפשים איפה להתגייס. מימיו של נאצר. התקשורת, תגידו, איפה יש שטח כינוס שנוכל להצטרף, שנוכל להתגייס? חברו אותי. רואים את זה הרבה. זה מראה שאתה צעיר, זה מתחיל אצלך בתקופתו של מופז, יש כאלה שמסוימים מדהים את תקופתו של דאדו. משפט אחד אני רוצה לומר. הרבה אנשים שואלים אותי, בניהו, תגיד, איך נצליח להילחם בשתי חזיתות? או פה, מה יהיה החרדה גדולה? ואני קצת חתיאר, ואני רוצה להזכיר שהצבא שלנו, שהיה הרבה יותר חלש וגם אולי יותר קטן, נלחם פה מול שני צבאות סדירים גדולים של מדינות, עם חיל אוויר וטילים ושייטות ונחתות וכל מיני כאלה, ובמחיר לא פשוט יכלנו להם. היום אנחנו הרבה יותר חזקים. גם יואב, גם אני, גם אחרים, מכירים את המפקדים, מכירים את הרוח, מכירים את היכולות. אם אנחנו ניתן את האמון בצה"ל, ואם אנחנו ניתן את החוסן בעורף, אם אנחנו נשיג את הלגיטימציה בעולם, אנחנו נוכל לנצח גם בשתי זירות לנצח. כן, אמרת מפקדים, מפקדות חזקות, מדהימות, בשטח. אתמול אפשר להתעלם מהרעיון של יונית לוי עם אור בן יהודה, סגן אלוף. תותחית על חלל, אינטליגנטית, שקולה, שהיא והכוח שלה הדפו עשרות מחבלים בסופה, והצילו חייהם של חיילים שהיו שם וגם אזרחים. אמא ל3 ילדים, אמא לכל החיילים שלה, וגאווה... ושזה יוריד קצת את הוויכוח שהיה על המקום של חיילות בצה"ל במקומות הנכונים. תחשנות השלטים, תדע כל אם עברייה שהפקידה את בנה בידי הטובות במפקדות ובמפקדים. הגיע הזמן. כן, תגיד את זה לבן גוריון. יפה, טוב. עכשיו אנחנו עם מיזם מקסים, ביקש שהחיילצ'יק להרבות טוב. הנה, הן מרבות טוב.